עשרות אלפי מטופלים, והוא אמר שבערך 75% מהאנשים תמצא אותם בהיקף של קילומטר, קילומטר וחצי מאיפה שהם הלכו. אם הם הולכים, הם הולכים בקווים ישרים, הם הולכים דוך. לא שום דבר, לא ימין להם סדר, כמו שאתה אומר, יורדים לכביש, ממשיכים בזה, עד שמשהו עוצר אותם, או שהם מתעייפים, או שהם נופלים בוואדי, או שהם נפצעים וכן הלאה. הולכים ישר. 95% אם ימצאו אותם תוך 24 שעות, ימצאו אותם בחיים, יכול להיות מיובשים בזה, אבל אחרי 96 שעות מי שנמצא זה 46% בחיים. עדיין אחרי 96 שעות יש סיכוי. נושא הזה מה? הנושא הזה של לקרוא לנו מיד שהוא נהדר, לא מצאנו אותו אחרי יומיים שלוש, קראנו לכם. אבל השאלה, אני לא כל כך לדעת ולא הצלחתי לבדוק מתי מותר לדווח למשטרה. אם עדיין... מעל צעמי המוכר לדווח למשטרה מאוד מהר, אם המטופל ידוע, תוך כמה שעות גם מתחילים להניע את הכוחות. מומלץ גם להתקשר ליקר. או קצין משטרה מגיע, ומגיע למסקנה שיש פה... הוא אומר שאחרי 96 שעות עדיין רלוונטי. היא מיידית. ילדים בעצם. זה מחקר מ-92. יש גם עניין אחר, שמואל. יש גם עניין אחר של תנאי מזג אוויר. בתנאי מזג אוויר של 40 מעלות בחוץ, בן אדם גם לא יחזיק יום. העריך שם נכנס שלא מהם אותו חשבתם. אה, לא מהם. אני חושבת שהם יוכלו ללכת ולסורפים את כל שער במחקר. יכול לחזור. ואז תיכנס לשטח חוץ. ואז... מהרגע שהוא נכנס לשטח חוץ. שבת היא מוכרת. מהעריך שם נכנס לשטח פתוח. זה נכנס מ-92. אני מאמין שהסטטיסטיקות שלך יותר מדויקות. טוב, זה מאוד לא ראיתי שעדיין יש 54 אחוז שתמצא אותו חי. באזור של ניידת, אבל כבר מגיבים בדקות הראשונות, לא מוצאים, עולים לבמה, ואז מתחילים להקפיץ. זה יורד ל-46 אחוז, לא 50. אין, אבל עדיין ספק. אם אני אומרת למשפחה, אם אתה לא מוצא את הבעל שלך בזה, אחרי כמה שעות, לדווח למשטרה. לחלוטין. קריטי. אוקיי. שמוע, אני רוצה משהו להגיד לכם בקשר לזה. משטרת ישראל היא משטרה קטנה,